שלום צופים יקרים. היום נעסוק במושג טוב, להיות טוב. הדעה הרווחת ברחוב, אדם סתם שהולך ברחוב חושב לעצמו, אם אני טוב, אז אני לא בסדר. אם אני טוב, כולם יגידו לי שאני, בלשון העם, פרייר. אני לא בסדר. אני צריך להיות עם מרפקים. אני צריך להיות איש בסדר. אבל לא להיות יותר מדי טוב. בוודאי לא להיות יותר מדי תמים, ואולי לא כל כך יותר, לא להיות יותר מדי ישר. אני צריך קצת להיות ככה, לדעת איך להתנהל עם העולם. והתחושה הזאת היא לאט לאט עולה ועולה ועולה. ואנשים מתמכרים אליה. שלהיות טוב, סתם להיות אדם טוב, זה בדרך כלל אנשים שהם כביכול מוכרים את מה שיש להם בשביל האחרים. הם בדרך כלל אנשים מסכנים, ודווקא אנשים שהם לא תמיד טובים, שהם יודעים להיות רעים, שהם יודעים לעמוד על שלהם, הם האנשים שיודעים לשרוד. הם האנשים שיכולים לחיים הללו, הם האנשים שיצליחו. כי מי שהוא טוב, הוא סתם בן אדם לכאורה שמבזבז את היכולות שלו ואת הכישורים שלו. אז הרבה פעמים מדברים איתכם על נושא של יושר ושל אמת, אמת מול שקר, לחיות באופן ישר, לחיות את הדברים בצורה ישרה ולא בצורה עקיפה ולא בצורה שקרית. אבל אני היום לוקח את הנקודה הכי שמדברת אליי, ואני חושב שהיא נוגעת לכולנו. מה זה להיות אדם טוב? מה זה באמת להיות אדם טוב? להבין את זה במובן פשוט, להבין את זה אפילו במובן עמוק. מה זה באמת להיות אדם טוב? הדוגמה שלי לאדם טוב היא דוגמה שכתובה בתלמוד. בתלמוד הבבלי, במסכת תענית, היה אדם שקולו רבי נחוניה בן הקנה, או הקנה, והוא היה אדם שהאריך ימים. שם בתלמוד לא מובא בין כמה הוא היה, אבל הוא האריך ימים. שאלו אותו התלמידים שלו, מהי הזכות, בזכות מה זכית לאריכות ימים? אנחנו מצפים לשמוע תשובה, אני זכיתי כי הכל היה עצים שמן זית, מאכלים כאלו, מאכלים אחרים, ספורט, הליכה, ריצה, לא לקחתי ללב, אבל הוא מונה שם רשימה של דברים. כל הדברים תחת הכותרת בין אדם לחברו. הפרט הראשון מדבר אליי מאוד. הפרט הראשון הוא אומר, מימיי, אני מצטט אותו, לא נתכבדתי בקלון חברי. מה זה נתכבדתי בקלון חברי? מה זה לא נתכבדתי בקלון חברי? לא נתכבדתי בקלון חברי זה שמחתי במה שיש לי והצטערתי בצערו של השני. לא הייתה לי הנחת רווחה כשלשני היה איזשהו סיפור של קלון, של איזשהו הפסד. יש לנו אינסטינקט בתוכנו, משהו בתוכנו. זה קורה לשני תלמידים בכיתה, יש תלמיד אחד שלומד ולומד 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 ולומד, ומשקיע רבות בלמידה לקראת המבחן, והנה מגיע המבחן, טק, קיבל 60. לידו יושב תלמיד בכיתה, לא למד הרבה, קצת לפני המבחן, קצת ערב קודם, קצת במהלך השיעורים, קיבל 95. הוא מוכשר. לא הולך הכל בקלות. ולי הולך תמיד הכל קשה. והנה ביום בהיר אחד, זה שתמיד מקבל את ה-60, קיבל באיזשהו מבחן 75-80, האפיל קצת לציונים קצת יותר גבוהים, וזה שלידו קיבל 50. יש איזשהו אינסטינקט בתוכנו, שאנחנו רצים לאותו תלמיד, אומרים, אוי, נורא והיום. קיבלת ציון נמוך, מסכן גדול. בתוכנו פנימה. מה אנחנו אומרים? מצוין. טוב מאוד. הגיע הזמן שגם הוא פעם ירגיש מה שאני מרגיש. שני שכנים. השכן מלמעלה סוגר מרפסת. לא תמיד אנחנו מפרגנים לשכן מלמעלה. לא תמיד טוב לנו עם מה שהשכן מלמעלה עושה. הוא החליט שהוא סוגר מרפסת. והנה מגיעה העירייה להרוס לו את המרפסת שהוא סגר, כי הוא סגר את זה ללא רישיון. אנחנו רצים למעלה עם כוס הקפה, לומר לו, אוי, בוא תשתה, תנוח, יהיה טוב. בליבנו פנימה, מה אנחנו אומרים? מצוין, איזה ראש עיר לעניין, טוב מאוד שהרסת לו את המרפסת, קח לו קצת את האמבטיה גם, משהו במטבח אולי. למה? כי בהרגשות הפנימיות שלנו, אנחנו תמיד אומרים, להוא רע, טוב מאוד, בעיקר אם הוא השכן מלמעלה, או התלמיד שמצליח.
זו הרגשה קצת אכזרית. אומר רבי נחוניה בן הקנה, מה שהצליח לי וגרם לי לאריכות ימים, כך הוא מספר לתלמידים שלו, זה שלא נתכבדתי בקלון חברי. היו לי חברים, היה להם קלון. אף פעם לא רקדתי על אדם שלהם. הייתי אדם טוב. למה להיות אדם טוב? בעד זה זכה רבי נחוניה בן הקנה באריכות ימים. הוא נותן רשימה שלמה, הכל התעסק עם החברים שלו, עם בן אדם לחברו הכי טוב שבעולם. הוא מספר להם שם שמעולם הוא לא הלך לישון כשהוא ידע שמישהו כועס עליו, או שהוא מסוכסך עם מישהו. למה זו סגולה לאריכות ימים? התשובה היא, אפילו אם אין אריכות ימים, אדם שחי טוב עם הסביבה, אדם שמשרה אווירה נעימה, הכל מסביבו טוב. זו תשובה פשוטה. לא צריך להיות איזה חכם גדול. אדם טוב בדרך כלל, האווירה סביבו היא אווירה נעימה. היא אווירה טובה. ואנחנו כבני אדם, תרים, מחפשים תמיד, אחרי המקומות הללו שיתנו לנו מנוחת הנפש. אווירה טובה, אווירה נעימה. בדרך כלל אדם טוב הוא אדם שמסביבו קל להיות בחברתו, נעים להיות, נעים לדבר איתו. אז אולי זה תמים. ועוד רגע נדבר על התמימות הזאת ואנחנו נפריך את זה. אבל מעבר לכך, זה פשוט נותן אווירה יותר נעימה ויותר טובה. מה קורה כשאנחנו באווירה נעימה טובה וטובה יותר, שמחה יותר? אנחנו הופכים להיות אנשים אחרים. אווירה זה דבר שמדבק. אווירה זה דבר שסוחף אחריו אנשים. גם אם אין אריכות ימים, במובן של עוד שנים ועוד שנים, יש אריכות ימים במובן שהימים הם ימים איכותיים. יש לנו המון ימים שאנחנו מוכנים לוותר עליהם. יש לנו המון שנים שהם שנים קשות, שהיינו מעוניינים לדלג עליהם, למחוק אותם מההיסטוריה של עצמנו. אבל ישנם ימים שאנחנו רוצים לחזור עליהם, שהם ימים שכל דקה הייתה שווה מיליונים. ימים וחודשים שכל רגע היה נפלא. בדרך כלל, זה הימים שבהם היה לנו טוב, נעים, הייתה לנו שמחה, הרגשה טובה, מימשנו את עצמנו. אנשים טובים הם אנשים שיוצקים סביבם תמצית של אריכות ימים. לאו דווקא במובן של שנים, אלא במובן איכותי, לא כמותי אלא איכותי. לכן רבי נחוניה בן הקנה אריך ימים. אז עדיין הטוב הזה הוא משלם על משהו, נכון? לפי ההסבר הזה. אבל זה ברור שאנחנו מרוויחים רווח גדול ועצום. בדרך כלל, אדם שטוב לו, אדם שנעים, אדם ששמח, הוא אדם שגם מגביר את תפוקת איכות החיים שלו. הוא גם מצליח להעפיל ליעדים ולהגיע לאתגרים. זה דבר ברור. ילד בבית, אם הוא מרגיש מתח עם ההורים שלו יום-יום, שעה-שעה, הוא יכול להתפספס. ברגע שהבית הוא בית נעים, בית של שמחה, בית של אווירה רגועה, הילד מתקדם קדימה. אדם טוב זה אדם שפועל לתיקון העולם. הוא מעריך את הימים שלו, הוא מעריך את הימים של הסובבים, הוא רואה כל דבר בעין טובה, נקודה. אבל יש לאדם טוב משהו הרבה יותר עמוק. משהו שקשור בכלל למהותה של הבריאה. אנחנו מאמינים בני מאמינים. ומי שברא אותנו, מי שברא את העולם כולו, הוא היושב במרומים. בורא עולם הוא מושלם בכל מידה. ב-100%. בוודאי שהטוב שלו הוא טוב מושלם, שאני מאמין שאני לא מבין אותו עד הסוף, אבל הוא מושלם ב-100%. הוא ברא בני אדם, ברור לי שהוא ברא בני אדם טובים. הייתכן שתהיה יצירה אלוקית שהיא לא טובה? ברור לי שהיא יצירה טובה. אין לי שום ספק בעניין הזה. למעשה, כל אדם טוב הוא מתחבר יותר לנפש, לנשמה, לאלוקות שבתוכו. כל אדם טוב הופך להיות מלאך במובנים מסוימים. למה? כי הטוב הוא איזשהו משהו אלוקי שתמון בתוכנו. כל הרע, כל השקר, כל חוסר הישרות, אלו דברים שנדבקים בנו מהחיים בעולם הזה. דברים ברורים, דברים פשוטים. הטוב הוא משהו אלוקי. ואני אוכיח לכם איזה צופים יקרים. תסכיתו ותשמעו. ההיסטוריה ידועה לנו. משה רבינו, עם עם ישראל במדבר אחרי צאתם ממצרים, מקבלים כולם את התורה במעמד הנשגב, מעמד הר סיני.
והנה אם משה רבינו הולך ללמוד ולקבל את התורה באופן מפורט מפי הקדוש ברוך הוא, טעות בחשבון של עם ישראל מתי משה צריך להגיע, מחמת זה הם עובדים כולם לעגל זהב, מחוללים סביבו במדבר. סיפור קשה בתולדותיו של עם ישראל. צריך להבין אותו, ללמוד אותו, לראות מה הכוונה, אבל זה סיפור קשה. בעקבות כך יורד משה רבינו מן ההר, שומע ורואה את הדברים, שובר את הלוחות הראשונים. והנה עולה משה רבינו באותו יום בחזרה להר, ויורד למחרת יום הכיפורים עם הלוחות השניים. הלוחות הראשונים והלוחות השניים היו ביניהם כמה הבדלים. כמה הבדלים. אבל יש למשל דבר משותף בין הלוחות הראשונים ללוחות השניים. גם בלוחות הראשונים וגם בלוחות השניים, מי שכתב את מה שנאמר שם, מה שכתוב שם, היה הבורא יתברך. הוא כתב את זה. בלוחות הראשונים הכתב היה הרבה יותר משמעותי מהלוחות השניים, אבל גם בלוחות השניים נאמר במפורש בתורה שזהו כתב של הקדוש ברוך הוא. כתב של הקדוש ברוך הוא על גבי לוח זה דבר שהוא לא טבעי. זה נס. זה לא דבר טבעי. נס בדרך כלל הוא דבר זמני. ולא לאורך זמן. לכן הוא נס. פתאום נבקע הים לעם ישראל. פתאום. לאחר מכן הים שב לאיתנו. בקעו המים לעם ישראל בצאתם ממצרים. המים הפכו לדם. הצפרדעים הגיעו למצרים. מכת ערובק. הכל לאורך זמן קצר ונגמר. דבר שהוא מתמיד, הוא כבר לא ניסי. זה ברור לכולנו, נכון? ברור. איך יכול להיות שיש נס בלוחות השניים? והלוחות השניים הם קיימות לעד ולנצח נצחים, גנוזים באיזשהו מקום. הם לא אמורים להישבר. אז איך יכול להיות שעליהם יש דבר ניסי לאורך זמן? ניסי לאורך זמן. זה לא מובן. עונים פרשנים, תקשיבו טוב, צופים יקרים, זה דבר מדהים. עונים פרשנים, כי הלוחות השניים הגיעו לתוך מסגרת מאוד מיוחדת במערכת שבין עם ישראל הקדוש ברוך הוא. הלוחות השניים סימנו את הסליחה, את התשובה, את הכפרה על חטא העגל. והסליחה בכוחה של סליחה, ליצור מצבים לא הגיוניים, שגם דבר ניסי יתקיים לאורך זמן. כי הכוח של הסליחה הוא לשדד את המערכות, הוא לפעול בכלים אלוקיים. ובכלי האלוקות, גם דבר ניסי יכול להתמיד לאורך זמן. זה לא מסתדר לנו, כי אנחנו בני אדם. אבל עם ישראל כשביקש את הסליחה, אחרי החטא, והנה משה רבינו עולה, והאות לסליחה הזה שהוא יורד עם הלוחות, כוחה של סליחה ליצור תנאים אלוקיים בבריאה. והתנאי האלוקי הוא שבתוך הלוחות השניים כתוב בכתב ידו של אלוקים כל מה שכתוב שם, וזה לאורך זמן, למרות שזה לא הגיוני, זה אלוקי. מי גרם לאלוקות הזאת? הסליחה. זה כוחה של סליחה. שימו לב אבל משהו מעניין מאוד להשלמת העניין. בלוחות השניים נאמרה המילה טוב. מה שלא נאמר בלוחות הראשונים. ולמה נאמרה המילה טוב בלוחות השניים? נאמר בתלמוד משום שהם אינם עתידים להישבר. הם עתידים להישאר לאורך זמן. זאת אומרת מי שיקשיב לי עד רגע זה, ומי שעושה את ההקשרים, אותן לוחות שניים שהיה בהם סממנים אלוקיים, נאמרה בהם המילה טוב. זו מילה שלא כתובה בלוחות הראשונים. כלומר, הדבר הטוב מתקשר ומתחבר תמיד לעולם שבו שולטת האלוקות. כי הדבר הבסיסי ביותר ששייך לבריאה, ששייך לבורא עולם, זה בעצם להיות טוב. אדם טוב הוא אדם אלוקי. אדם טוב יש בו תכונות של מלאך.
יש בו תכונות, שהתכונות הבולטות, יש בו אישיות, שבאישיות הזו, התכונה הבולטת ביותר, היא איזושהי תכונה אלוקית. מה נאמר עוד פעם? נכון, אבל עדיין, אם הוא אדם טוב, אז בכל אופן, הוא קצת פרייר, הוא קצת מסכן, עולים עליו, מטפסים עליו, צוחקים עליו, לא הולכים איתו בעניין הזה. התשובה היא תשובה פשוטה. לצחוק על הבן אדם, לשקר, לקחת ממנו, לדבר אחרי גבו של בן אדם, אלו סופרלטיבים של אנשים שחיים בחיים גשמיים פשוטים. אדם שהוא עולה קומה אחת למעלה, רואה את הדברים אחרת, א', הוא מפתח חומת מגן מול הדברים הללו, ב', הוא מקבל הערה, סייעתא דשמיא, כוחות אדירים. שכך, שכל ההתנהלות שלו הופכת להיות התנהלות כל כך מיוחדת, כל כך אל-טבעית, כך שבסופו של דבר הוא מממש את יהודו, שלא לדבר על כך שהוא מרגיש טוב באופן מיוחד במינו. כך שלהיות אדם טוב זה אחד מהאופנים שאפשר לממש את עצמנו בצורה הטובה ביותר. כי ככל שאני טוב יותר, אני אלוקי יותר. אני לוקח את הקטע האלוקי שבתוכי ונותן לו ביטוי ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות. וכשאני נותן לזה ביטוי ברמה הגבוהה ביותר שיכולה להיות, אז החיים שלי הם חיים אחרים. חיים של אלוקות הם חיים של אדם שהוא חי בעולם הזה עם כלים של בורא עולם. זה אומר להסתכל על הדברים באופן אחר. זה אומר שכל בעיה בוחנים אותה בעיניים רוחניות. זה אומר שכל פרנסה, כל אתגר חינוכי, כל אתגר כלכלי, כל צעד ושעל בחיי, אני בוחן אותם בעיניים אלוקיות. העיניים אלוקיות הן גבוהות יותר, רואות למרחוק יותר. הן בוחנות את הדברים באופן נכון, אמיתי וטוב יותר. אז החיים משתנים. זאת אומרת, יכול להיות שבכאן ובעכשיו אני מפסיד. אבל כשאני נאחז בחבל האלוקי הזה, יש לי חיים טובים. יש לי חיים אחרים. יש לי חיים הרבה יותר משמעותיים. היו אלו בית הלל. היה הלל אדם גדול, תלמיד חכם דגול, מראשוני התנאים שעמדו לעם ישראל. ובית הלל היו תלמידיו בישיבה. בית הלל ובית שמאי היו שתי ישיבות ושני בתים שחלקו ביניהם בהרבה מחלוקות בהלכה. והנה בהלכות שבהן חלקו בית הלל ובית שמאי, פסקו ההלכה כמו בית הלל ולא כמו בית שמאי. מדוע זכו בית הלל שהם מכוונים יותר את דעתם לדעה שנפסקה בסופו של דבר? עונה על כך הגמרא בתלמוד, משום שבית הלל היו אנשים נוחים ועלובים. כך לשונה של הגמרא. היו אנשים מאוד נוחים, מאוד עלובים, מאוד מה? מאוד טובים. היות והם היו מאוד טובים, אומר המהר"ל מפראג, אז הם כיוונו כמה שיותר לדרך האלוקית. כמה שיותר לדעת, לדעה שהיא דעת עליון. שלא לגרע משמי, שאומרים שלעתיד לבוא איתי פסק ההלכה כמותן, וזה נושא בפני עצמו. אבל אני לוקח את הלל ואת ביתו לדוגמה. היו אנשים טובים. היו אנשים טובים והבינו שהטוב הזה יוצר להם רווחים, ולא מניב להם חלילה וחס הפסדים. כי הם בחנו כל דבר בעין אלוקית. הדוגמה הטובה ביותר על הלל, זה על אותו בן אדם שהטריד את הלל הזקן, כפי שספרת לנו הגמרא בתלמוד במסכת שבת. ערב שבת, הוא בא ומטריד את הלל הזקן, ושואל אותו שאלות מטופשות שלא שואלים רב ערב שבת, כשהוא צריך להתכונן לשבת. למה העיניים של עם כזה וכזה עיניים מלוכסנות, והרגליים של אלו הם רגליים כאלו, ועוד שאלה שהיא לכאורה לא לעניין. היא לא אומרת שום דבר לכאן ולעכשיו. שאלות לא הלכתיות בעליל, והלל מתייחס אליו בסבלנות אין קץ. ועוד עונה לשאלות שלו בתשובה כל כך נפלאה. בני, שאלה טובה שאלת. אז היינו אומרים עליו, הלל, אתה יותר מדי טוב. קח את האדם הזה ותראה לו את הכיוון החוצה. והלל לוקח פעל.
חס ושלום, הלל לא היה חסר דעת. הלל היה אדם שידע לכוון את דעתו לדעת עליון. הוא היה אדם מורם מעם. הייתה בו האלוקות המיוחדת הזאת שהיא בלטה באישיות שלו. כי הוא היה אדם טוב. הוא היה אדם טוב. הטוב זה הדבר הכי הכי אלוקי שקיים באדם. הוא ראה את הדברים אחרת. והוא אמר, אם עכשיו בערב שבת מגיע אליי אדם לשאול אותי שאלה, גם אם זה לא נכון, אני צריך לענות לו. גם אם זה לא צודק שזו השאלה העכשווית, אני צריך להתנהל איתו אחרת. אני צריך להתעלות מעל הזמן. כאילו אין זמן. זה משהו אלוקי. כאילו אין זמן. כאילו עוד דקה, יש לי את הזמן, יש לי את כל הזמן שבעולם. זה להיות אדם טוב. זה להיות אדם טוב. כאן ועכשיו היה חושב על זה הלל, הוא היה שולח אותו. הלל רק חשב על הדברים הללו במובנים הרבה יותר מיוחדים, הרבה יותר נצחיים. כשאומרים לי להיות אדם טוב, אני מסתכל על הפסדים ועל רווחים קיימים. אני לא מסתכל על משהו הרבה יותר נצחי, הרבה יותר מהותי. כשאני מבין מה זה טוב, אני מבין שטוב זה בעצם לתגבר את התכונות הרוחניות שבתוכי. אותו טוב שנאמר בלוחות השניים, שאותן לוחות היו בעצם סממן, היו בהם סממנים אלוקיים. הסממן האלוקי הוא הטוב, הטוב. וכך נאמר בתורה. כשבורא עולם ברא את העולם, הוא הסתכל, וכל פעם נאמר, וירא את האור כי טוב. וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. הכל היה טוב. כשאני טוב, אני מחובר ליצירה המקורית שלי. ואני יציר כפיו של בורא עולם. והיצירה הזאת היא יצירה מושלמת, בטוב מושלם. אז מה? אז אני הופך להיות הרבה יותר אלוקי. העיניים שלי רואות למרחוק, האוזניים שלי שומעות את מה שהן צריכות לשמוע. אני מקבל על עצמי החלטות הרבה יותר נכונות. נכון, אני אדם טוב. יש לי שם של טוב, ואולי מעט תמים. שווה לי. זה טוב לי. אני מרוויח. אני רואה את הדברים אחרת. ואולי הנקודה האחרונה. המושג של עין טובה. כותב הרב יצחק קוטנר, זכר צדיק לברכה, בספרו פחד יצחק. הוא מסביר מה זה אדם שהוא טוב עין. טוב עין, הוא אומר, זה אדם שהעין שבו שבעה מלראות טוב אצל השני. זה עושה לנו טוב כשאצל השני טוב. זה עין טובה. איזו מין תכונה הזאת. תחשבו על זה, צופים יקרים. מתי אני מרגיש טוב כשלשני טוב? זו תכונה שצריך להגיע אליה. צריך לעבוד על זה. זו דרגה, זאת רמה גבוהה ביותר. איך מגיעים לזה? זה נראה לא הגיוני. בן אדם מבסוט של השני טוב. נו נו. בן אדם נוח לו של השני טוב. נו נו. אבל שבן אדם ירגיש שהוא ממלא את עצמו בטוב של השני, זה לא טבעי. נכון, ממש לא טבעי. זה אלוקי. איך מגיעים לזה? ככל שנהיה יותר אלוקיים, יותר מלאכים. איך נהיים יותר מלאכים? שמתחברים לעצמנו. מי זה אנחנו? אנשים טובים. כך אומר שלמה המלך בספרו הידוע, במגילת קהלת. ואשר עשה האלוקים את האדם ישר. והם מה ביקשו חשבונות רבים. ישר, רגיל, בוודאי טוב, טוב מושלם. אדם טוב, הוא אדם שמממש את עצמו. הוא מרוויח על זה רווחים עצומים. גם אם זה לא כאן ועכשיו, זה בוודאי רווחים לאורך חיים ארוכים. והחיים הופכים להיות חיים לא רק בכמות, אלא באיכות, איכותיים יותר, טובים יותר, נעימים יותר ושמחים יותר.